היי חברים, אני שון וברוכים הבאים לפרק הראשון בתוכנית שלי החדשה, בלוג שבתי או בלוג שבת, מה שאתם רוצים. אז זה בעצם שכל יום שבת אני מדבר על משהו אחר, והיום זה על הלחץ שבערוץ, שאני מעלה פחות ופחות סרטונים, אני יודע את זה. בלוג המשחקים כנראה שנעשה את זה בשבוע הבא, אני לא בטוח שבשבוע חדש נצליח, בגלל כמה אפשרויות, סיבות. והסיבה הראשונה היא בגלל זה. המשחק Call of Duty Black Ops, בגלל שאתם לא רואים כל כך, זה הפוך. אז Call of Duty Black Ops קניתי אותו, ואם אתם שואלים אותי למה דווקא את המשחק הזה, הוא ישן, תקנו את החדש, וזה מסיבה אחת. רציתי לבדוק אותו. הרבה חברים אמרו לי שהוא ממש לא טוב, ושהוא מעפן, הגרפיקה שלו נוראית, המשימות מעפנות, אבל בעצם אני רציתי לבדוק את זה, אז קניתי את המשחק הזה. אני יודע, הם קצת קיצוני, כאילו לבזבז 109 שקל סתם כדי לבדוק משחק ולא להיות בטוח אם הוא טוב או לא. קניתי אותו, והוא טוב. אני משחק בו הרבה, והגעתי כבר לשלב מאוחר, אני באמצע בחצי המשחק. אני גם קניתי אותו מעוד סיבה, אחד הוא היה זול, ומעוד סיבה אחרת זה שיש בו את הזומבים והמולטיפלייר היחיד שאפשר לשחק אחד נגד השני, עם שלטים על אותו פלזמה, ספליט סקרין בקיצור. בגלל זה קניתי אותו, וזה בעצם אחלה משחק, אני מציע לכם לקנות אותו. והנה הלוגו שלו מאחורה. זה אחד השלבים פה שאתה צריך להיכנס תוך מתחם צבאי של רוסיה ולנטרל טיל ענק. Call of Duty Black Ops זה אחלה משחק, אחד, לא שתיים, אחד. זה גם עם זומבים, שאתה יכול לשחק עם חברים שלך על אותו מסך, על אותו טלוויזיה, לא חייבים מהרשת. אתה פשוט לוקח, מביא לו את השלט השני ואתם משחקים ככה על ספליט סקרין, שמי שלא יודע זה באנגלית פיצול מסך. אז אתם יכולים לשחק ככה נגד זומבים ולעבור שלבים, וזה ממש כיף לדעתי. ועוד משהו זה קנו לי מגן חדש לפלאפון. עכשיו כפי שאתם רואים, הפלאפון שלי לא בפנים. נחשו איפה הפלאפון שלי? פה. אני מצלם איתו. בעצם אני מצלם כל הזמן עם גלקסי טרמפלוס שלי. אם מי שלא יודע, סמסונג גלקסי טרמפלוס זה פלאפון קטן אבל טוב מאוד. אם אתם חושבים וואי זה טלפון מאפן, זה ממש לא. זה טלפון שווה, יש לו גם מגן יפה. פה אני שם את הכסף שלי וזה ממש ממש יפה. פה יש את המצלמה ואת הפלאש ואת הכל, וזה בעצם יפה. ועכשיו נגיע לסיבה השנייה למה אני לא מצלם כל כך הרבה סרטונים. אני עסוק בזמן האחרון, זו סיבה מאוד מאוד פשוטה. אני קובע הרבה עם חברים בגלל שבזמן האחרון לא אכלתי כל החופש וגם לפני זה. אני הולך לכל מיני מסיבות, ימי הולדת ובר מצוות של חברים שלי ולמשפחה שלי. לפעמים אנחנו הולכים לטיולים, לפעמים לסתם פארק מים. אני עסוק מאוד, וגם אם אתם חושבים שאין לי זמן לערוץ, אז בעצם אין לי זמן לסרטונים לערוץ. אני מבטיח לכם ששבוע הבא אני אתחיל לעלות סרטונים בלוג המשחקים עוד בערך שבועיים, אבל אין לי זמן לסרטונים לערוץ בינתיים. יש לי זמן לערוץ, הזמן הרב בו אני עסוק זה בעצם אני מנסה לסדר את הערוץ, לבדוק תמונות חדשות. אולי אני אחליף את השם של הערוץ, אני לא בטוח. אני גם ניסיתי לקבוע עם חברים שלי לצלם סרטונים, ועם הרבה חברים לצלם סרטונים של גיימינג וכאלה, ולפעמים זה לא יסתדר לי, ואני מנסה לבחור ימים וכאלה ולהוסיף עוד תכנים חדשים לערוץ, לחשוב על סרטונים חדשים לערוץ. אז אל תגידו שאין לי זמן לערוץ, כי יש לי הרבה זמן לערוץ, פשוט אין לי זמן לעלות עוד סרטונים.
ויש גם דברים אחרים, כגון, יש סיכוי שאני מקבל מחשב חדש. כי המחשב שלי בינתיים, אני לא מצלם גיימינג, כי המחשב שלי דפוק. באמת שהוא דפוק. ואני בדיוק באמצע עכשיו, הנה המחשב שלי פה, ואני בדיוק באמצע עכשיו צילום, כאילו לא צילום, עכשיו אני מצלם את הסרטון הזה, ואני באמצע העלאה של סרטון חדש, של הפינה החדשה שהבטחתי לכם, כבר בחופשת חנוכה, אבל בגלל שלא היה לי זמן, אז בעצם עכשיו, אז אני מצלם אותה, מי שטעה, סיכום סרט אני אעשה מחר אולי, אבל מי שטעה, הסרטון שאני מעלה עכשיו זה פרק ראשון של סיכומים מהשטח, סיקורים מהשטח, שכל הסיקורים של קניונים, שדות, מאכלים וזה, והפעם אנחנו בסיקור של מקדונלדס בקניון כפר סבא. מי שטעה, כן, אני גר בכפר סבא, בשכונה ירוקה, ואני לא רוצה לגלות פרטים עליי, כי אני לא אוהב פשוט, אני לא אוהב את זה. אז זה כל מה שהיה לי להגיד לכם בוולוג הזה. זה ולוג קצת ארוך מהסרטונים. בדרך כלל הסרטונים שאני מצלם את עצמי הם קצרים, הם לא ארוכים. ערך של דקה, בין דקה ל3 דקות, ופה זה כבר, לפי מה שאני רואה פה בזמן למעלה, זה 6:50 שניות. עוד מעט 7 דקות. אז מקווה שנהניתם מהוולוג הזה. אני עדיין נחשוב על שם לוולוג. מה שאני יודע זה שיהיה של שבת, ותראה בסרטון הבא. יאללה ביי.